חברת סימלט היא חברה שמתמחה באימון וסימולציה של כלים בלתי מאוישים, מטוסים ללא טייס וסנסורים מיוחדים. בעצם העובדה שאתה חוסך טיסות בפועל, אתה לא משתמש בדלקים ובשמנים מיותרים, ואתה יכול לבצע את כל האימון על הקרקע בלי לעלות מטוסים לאוויר. עמית, כשקיבלנו את הפנייה שלכם, מה שקלט את תשומת ליבנו זה היותה של החברה חברה צעירה, דינמית, עם מהלכים באמת מקוריים בכיוון של התחבורה. אנשים מגיעים בנסיעה משותפת עם עובדים אחרים. יש פה אנשים שהם מגיעים על אופניים, אני אחד מהם. אין מסכים דקים ואין לפטופים חוסכים באנרגיה, ועל כן אנחנו משתדלים להשתמש בהם ככל שניתן. דוגמה נוספת זה הפרדת העיתונים. כל יום עיתון מגיע לכלי הזה, ומפה אנחנו מעבירים אותו לגריסה. עמית, זה יפה, אני רק הייתי ממליץ לעדכן את העובדים וליידע אותם. אז זה היה נחמד אם היה פה שלט להסבר קל ונוח למה זה מועיל. יש לנו עדיין כוסות חד פעמים, אני רואה. שימו פה איזה שלט קטן שממליץ, השתמשו בכוסות רב פעמים, ספלים וכן הלאה. וכנ"ל גם לגבי הפח, שיהיה נראות, שהעובדים יבינו שזה פח שנועד למחזור. לא נותר לי אלא לאחל הצלחה בהמשך. I let my aspirations fly.